למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזריך מקודש, ומציון ישעדך, יזכור כל מנחותיך, ועולתך ידשן אסלע, ייתן לך חלבביך, וכל עצתך ימלא, נרננה בישועתך, ושם אלוהינו ננגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, עתה ידעתי, יושיע אדוני משיחו יעני ומלשם קודשו, בגבורות ישע ימינו, ולב הרכב ולב הסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע, המלך יעננו ביום כהנו.